Friede Grebe hat sa Sorastrio, Rebbe sper de be kulu de na. Friede Grebe hat sa Sorastrio Maimer. Friede Grebe bin Jochit של Rebbe Shmosei hat sa ma Rebbe Maim Abba שלו, Maimer. Rebbe Shmosei אמר לבן שלו, Friede Grebe, קח כוס אריק. Now, אריק. אישייה אחר. הוא אומר לבן שלו, בן לא יחידו, קודש קודשים. לא יודע, מישהו סיפר שהרבי שמות עליו, הרבי עכשיו אמר לה, אפילו תקרבה, ארי זה ההליק הפרומיר. הוא יותר קדוש ממני. לא יודע. קיצור. אז אמר לו, שיקח קוס, ויהיה אחר. קוס אריק. ואז זה, אז הוא יגיד לו מיימר. קוס 96, תשמע מיימר, הרבי שמות זה. אבל זה התנאי היחיד, מה עשה? אם הוא לא יגיד, לא שם, אם הוא יגיד כוס ארי, לא תכונה כמובן. הוא לא יבין כלום מה אמר, הוא לא ישמע כלום. כוס 96, כוס. מה עשה? לקח כוס ארי, גמר את כולו, והכניס את האצבע, הקיא את הכל, בא לשמוע מה אמר. הרי מתפעל את זה בפורים, טוב שאתה לא יודע, מתפעל את זה. זוברנה אנדרה, כל חסידס, כל החוסיד, מי שיש לו את זה, יש לו חב"ד. מי שלא, לא נכנס לחב"ד. איש! זוברנה אנדרה. איש! איזה אתה שומע, יש לך את זה, נכנסת. אין לך את זה, לא נכנסת. לא אפשר, רצוי וראוי. איש! בקעת המזון באוטובוס. מי שמוכן שיעלה לאוטובוס, מי שלא שגם יעלה.